תנא באבות אומר, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. מה מעמיד את העולם על תילו? באיזה זכות העולם עומד? באיזה זכות מתקיים העולם? העולם זה לא משהו שהוא ככה, זורם. צריך כוח רוחני שיחיה אותו. מה מעמיד את העולם על תילו? אומרים חז"ל, על שלושה דברים העולם עומד. על התורה, הכוח של התורה מחזיק את העולם כולו, כוח, שם כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. על העבודה, זוהי עבודת הקורבנות, שהיא מהווה ומקיימת את העולם כולו, שזה שאל אברהם אבינו את הקדוש ברוך הוא, במה ידע כי ירשנה, אמר לו, קח לי עגל עז משולשת ועיל משולש ותור וגוזל, על עבודת הקורבנות יעמוד העולם. ועל גמילות חסדים, גמילות חסד רבותיי, כי אמרתי עולם חסד יבנה. העולם עומד על החסד. מה יהיה? מה יהיה? העולם עומד על חסד. שלושה עמודים. כל עמוד בפני עצמו כוח אדיר. אבל כוח התורה עולה על כולם. אין למעלה מן התורה. התורה היא עיקר העולם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בשביל ישראל שנקראו ראשית, בשביל התורה שנקראת ראשית. שם קנני ראשית דרכו. עיקר העולם זה התורה. תראו, אם חס ושלום אין תורה בעולם, תראו לעצמכם איך העולם שלנו היה נראה. תראו מה קורה בעולם בלא תורה, איזה אינדרלמוסיה, איזה בלגן, איזה בלבול חושים. אף אחד לא יודע מה רוצה מהחיים שלו, אנשים לא מוצאים משמעות לחיים. אנשים מתפזרים, מתבלבלים. הבן רוצה להיות בת, הבת רוצה להיות בן, כלב רוצה להיות חתול. אל תשאלו מה הולך, פשוט לא להאמין. פשוט לא להאמין. שבוע ראינו בספר החינוך שהוא כותב, כמעשה ארץ מצרים לא תעשו, כמעשה ארץ כנען אשר אני, אשר אני מביא אתכם אל ארץ ישראל, כשהוא הביא אותנו לפה, ואני זרקתי אותם מהארץ הזאת. למה? כי הקדוש ברוך הוא שונא את המעשים שלהם והקוץ בם. אומר החינוך, דע לך שהמעשים של ארץ מצרים היו שזכר נושא זכר ונקבה נישאת לנקבה, ואיש אחד נושא שתי נשים. תשמעו רבותיי דברים שהיו עושים הכנענים. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת, העולם חוזר להשתגע. למה? אין תורה, באין חזון ייפרע עם. מה שמחזיק את העולם שפוי, מחזיק אדם שפוי, זה תורה. שאדם לומד תורה ועוסק בתורה, זה מתיש כוח היצר הרע. היצר הרע של האדם כל הזמן הוא בעבודה אינסופית. כל הזמן הוא מבלבל אותך ומשגע אותך לעשה ככה. למה? מה יש לך לעשות בחיים? צריך משמעות, צריך משהו, משעמם. אז צריך לעשות. אנשים שאוממים, תדעו לכם רבותיי, זה האנשים הכי מסוכנים. תראו ברחוב בלילה, עם בחורים משתובבים, בא שוטר, אני עוצר אותך על שוטטות. מה זה שוטטות? מה זה? איזה הלכה זה? אתה משוטט סתם, אתה או תגנוב, או תרביץ, או תשבור, משעמם לך, אתה משוגע. בטלה מביאה לידי שעימום, שיעמיד כל השבת עבירות שבתורה. מה אתה מסתובב סתם? לך לישון. מה אתה מסתובב? צריכים לדעת, התורה נותנת משמעות לחיים. תראו, אנשים ללא תורה כל הזמן מחפשים משמעות לחיים שלהם. נוסע למזרח הרחוק, חפש את עצמו. תראה איזה מרחק הוא מחפש את עצמו. איזה מרחקים הוא נוסע. מה זה חפש את עצמו? חפש משמעות לחיים. אני עד לא ראיתי אף בן תורה שנוסע חפש את עצמו. כל הזמן הוא מוצא את עצמו בבית המדרש. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין. כמו אמר השם, מה כתוב שם? הלא כל דברי כאש נאום השם, אוכפתי שפוצץ הלאה. אומרת הגמרא, בני אם פגע בך מנובל זה. מי זה מנובל הזה? יצר הרע, מושכהו לבית המדרש, עם אבן הוא נימוח, עם ברזל הוא מתפוצץ, שנאמר הלא כל דברי כאש נאום אדוני, אוכפתי שפוצץ הלאה. התורה משברת כוח היצר הרע. נותנת לאדם כוח לעמוד מול כל הפיתויים שיש בעולם הזה.
אין בעולם כוח, רבותיי, שום כוח, חבל על הזמן של כל האלה שניסו עד היום, ולא יודע איך את לא התייאשו. מנסים פה, זה לא ילך. זה לא ילך, וזה עם שיל הרמחל, בספרו מסילת ישרים. אומר, אם יש רופא, הרופא הכי טוב בעולם, למשל, למחלות לב. בסדר? אומר הרמחל, תאר לעצמך שהרופא הזה אומר שיש רק תרופה אחת למחלה הזו שיש לאיש הזה. נגיד שיש לו בעיות בקצב הלב. אין תרופה אחרת. רק ייקח את הסם הזה, את העשב הזה, יתרפא. שואל הרב, תגיד לי, אם ייקח הסמים אחרים, יתרפא או לא? ודאי שלא. אומר, ועלו הדברים קל וחומר. אם איזה רופא בשר ודם אמר לך רק זו התרופה, בורא עולם שברא את האדם. הרופא, עם כל הכבוד לו, הוא לא יצר אותך. מה, הוא יצר אותך? הוא רופא, הוא בעצמו, שהוא חולה, הוא מחפש רופא. הוא בעצמו צריך רפואה. מי שיצר אותך אומר לך, תקשיב טוב. בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין. אני אומר לך שהרפואה היחידה היא תבלין, זה התורה. הוא בא מנסה, טוב, נעשה מתנס. לא, נעשה חדר מחשבים. חדר בריחה. הוא כל היום בורח, עוד יברח. תעשה לו חדר זה, קח אותו לספא, קח אותו לטייל, קח אותו לראות מפלים, מפלי הניאגרה, מפלי... הלו, זה לא יגהה מזור. זה לא ייקח את האדם למקום הנכון. עיקר העולם, רבותיי, היא התורה. אין למעלה ממנה, תדעו לכם, בעולם, תהפוך בה והפוך בה די כל הבא. כל העולם כולו זה תורה. ולכן... כל יהודי צריך לשמוח בשמחת התורה. כל יהודי צריך לשמוח בלימוד תורה, בכל דקה של תורה, בכל מילה של תורה. זכית לומר, הלכת בדרך, סתם, אתה הולך. ובלכתך בדרך. אתה יודע שיר למעלות בעל פה? תגיד אותו גם 700 פעם. שיר למעלות, עשעיני אלה, הרימי העיני, בואי זוי, זוי. עוד פעם, שיר למעלות, עשעיני. אומרת הגמרא, אפילו האדם אמר כל היום כולו. פסוק פשוט. תראו איזה פסוק שלכאורה נראה פסוק, חלילה, חס ושלום מיותר. ואחות לוטן תמנע, הייתה פילגת עשיו. עשיו. אחות לוטן תמנע, ימח האשמה היא ועשיו ביחד. אם חזר על הפסוק הזה כל היום כולו, מקבל שכר כעוסק בתורה. על אותו פסוק. אתה אמרת תורה? אתה מעוות ומחיה את העולם כולו. אין לנו מושג, רבותיי, באמירת מילה של תורה, בשמיעת מילה של תורה. מה המעלה הגדולה הזאת? העוסק בתורה? וואו! הגמרא אומרת, תדע לך תלמידי חכמים שגופם אש. גופם אש. אומרת הגמרא, דע לך, תלמידי חכמים אין אור של גיהנם שולט בהם. אש של גיהנם לא יכולה לשבות בהם. למה? קל וחומר ממזבח הנחושת. המזבח הזה, מזבח הזהב, כמה עוביו כעובי דינר. ואש כל הזמן עליו ולא היה, לא היה מתקלה. אלה שעוסקים בתורה על אחת כמה וכמה. אדם שעוסק בתורה, רבותיי, הכוח שלו גדול ועצום. הכוח שלו גדול ועצום. אדם שיש לו חולה בתוך ביתו בר מינן, לאן הולך? תלמיד חכם, שיברך אותו. מה יש לך אצל תלמיד חכם? הוא עוסק בתורה. מי שעוסק בתורה, לתורה נאמר, עץ חיים מן המחזקים בה. הוא אוחז בעץ החיים, הזוהר הקדוש אומר. זה אדם שיש לו כוח בפה שלו. הוא עוסק בתורה בפה, יש לו כוח בפה שלו. הברכה שלו היא ברכה. המילים שלו נשמעות למעלה בשמיים, כי הוא אחד מאלה השותפים של הקדוש ברוך הוא להווה ולקיים את העולם כולו. אדם שנעשה שותף לתלמיד חכם, הוא מחזיק תורה. הוא לא יכול ללמוד תורה, הוא עובד. ואני מקדים, ואני רוצה להוסיף, אין אחד שלא יכול לעסוק בתורה. אין דבר כזה. הרמב״ם כותב, בהלכות תלמוד תורה, הכל חייבים בתלמוד תורה. בין עשיר, בין עני. בין בעל אישה ובנים, ובין שאינו בעל אישה ובנים. בין צעיר, בין זקן. בין בעל איסורים, ובין שאינו בעל איסורים. בקיצור, אין שם אחד שפלט מן הדין. כולם חייבים בתלמוד תורה. וכל אדם ישאלו אותו אחרי מותו שאלה ראשונה. הגמרא אומרת, השאלה הראשונה ששאלו את אדם אחרי מותו, ישאלו אותו, קבעת עיתים לתורה. שנאמר, מאיפה למדו את זה? מאיזה פסוק? פותר מים ראשית מדון. פותר מים, אין מים אל התורה. ראשית מדון, ראשית דינו של אדם על דברי תורה. שאלה ראשונה. קבעת עיתים לתורה? קראתי עיתון ידיעות. מה? תורה? ראיתי וויינט. וויינט, וואלק. זרוב.
מה עשית עם החיים שלך, טיפש? הרי אתה ירדת לעולם על מנת לסגל לעצמך תורה ומצוות. וכל המצוות כולם, רבותיי, לא שוות בערך מילה אחת של תורה. שאדם יבין מה זה כוח של מילה של תורה. תלמוד תורה כנגד כולם. אז תבין מה הערך. אז כל אחד חייב ללמוד. אז אחד לומד חברותה, אצלי חברותה הולך לשיעור. אבל תלמד תורה. תלמד, תבוא לשיעור מוסר, תשמע. אמרתי לכם, מישהו בא לחפץ חיים, אומר לו, רבי, אני רוצה ללמוד תורה, יש לי אבל רק חצי שעה ביום. מה ללמוד? תורה, נביאים, כתובים, גמרא, שולחן ערוך, מה? אמר לו, דבר אחד אתה צריך ללמוד שלא הזכרת אותו בכלל. אמר לו, מה זה? אמר לו, מוסר. הרב, אני מזכיר לרב עוד פעם, יש לי רק חצי שעה ביום. כן, כן, מוסר. חצי שעה ביום רק מוסר? מה עם הלכה? אמר לו, הרב, אתה לא הבנת. כשאתה תלמד חצי שעה מוסר, אתה תגלה שאתה בטלן, ואין לך רק חצי שעה, יש לך 10 שעות ביום. אתה הבנת את זה? המוסר ילמד אותך שאתה שקרן. יש לי רק חצי שעה. חצי שעה? ומה בשער? בוא, אני צריך זה. אתה פתאום תגלה שאתה לא צריך כלום. אתה צריך ללמוד תורה. המוסר ילמד אותך מה המטרה שלך בעולם הזה. יש אנשים לומדים הכל חוץ ממוסר. רבותיי, כמה נועל הוא אותה... מי שיקרא את ההקדמה של, של, של הרמח"ל לספר מסילת ישרים, והוא יראה מה הוא כותב על אנשים שלא לומדים מוסר, הוא יקבל חרבות בכל הגוף שלו. הוא אומר, יהיה גדול ככל שיהיה, אתה מתרסק! אין דבר כזה. כדרך האדם לאדמה למטר, אומר שלמה המלך, כדרך האדם למוסר. אדמה צריכה מטר? צריכה מטר או לא צריכה מטר? תראו איך נראה הרחוב. איפה הגשם שלנו? קר, קר ואין כלום. קרקרים אנחנו רואים. קר, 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 קר. איפה המים? ירחם השם שמר ויציל. למה? צריך לעשות תשובה. צדק משמיים נשקף. צדק משמיים נשקף. תסתכל על השמיים. לא יורד גשם? מישהו פה כועס. אנחנו לא בסדר. מה רוצים? מים. למה? האדמה צריכה מים. אנחנו צריכים לשתות. אנחנו מבינים, רבותיי, שאנחנו צריכים מים. כמו שבעולם הזה מים, בלי מים העולם מת, בעלי חיים לא יכולים לשרוד, צמח לא יכול לשרוד, לא בני אדם, אין חיים ללא מים. רבותיי, ידעו לכם, אין חיים בעולם הזה ללא תורה שנמשלה למים. הוי כל צמא לכו למים. אדם צריך ללמוד תורה, ואדם צריך ללמוד מוסר, כדרך האדמה למטר, כמו שאדמה זקוקה למים, אדם חייב לקבל מוסר. אני לא תלמד מוסר, אתה תאבד. אתה יכול להיות תלמיד חכם, אבל המידות שלך מושחתות, אז מה אתה שווה? אתה תחלל שם שמיים. לא יהיה לך יראת שמיים? אתה יכול לפסוק הלכות הפוכות בגלל הצורך והרצון שלך. בגלל הגאווה שלך, אתה לא תחזור בך מההלכה שאמרת מוטעית. אתה תעמוד על דעתך. איי, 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 כמה זה נורא והיום. אמרתי לכם פעם, מה אומר הגר"א? הגאון מווילנה כותב בספרי אבן שלמה. הוא כותב, תדע לך, אדם שלומד תורה ולא לומד מוסר, תדע לעצמך, תשמע מה זה יעשה לך. הוא אומר, התורה נמשלה למים, מים משקים. את מה המים משקים? את הכל. משקים שושנים, משקים פרחים, משקים עצים, משקים גם דרדרים וגם סרפדים, וגם צמחים שהם רעל. הכל מצמיע. מים, את כולם מצמיחים. צמחים, טורפים, מה שאתה רוצה, הכל גדל במים. אומר הגר"א, תקשיב טוב, אם אתה תלמד תורה ולא תלמד מוסר, התורה זה מים. יש בך מידות רעות, היא תצמיח לך את המידות הרעות, ואם היית רע קטן, אתה תהיה רע גדול בחמת התורה שלמדת. מה? רגע, התורה מה מצמיחה? הכל. זה מים. ושזה חייב האדם ללמוד מוסר, אומר הגר"א, לעקור את המידות הרעות, לעקור אותם, לתקן אותם, כדי שמה שיצמח בו זה המידות הטובות. מכאן תבינו לפעמים איך זה יכול להיות, אני רואה בן אדם עם תורה, ומתנהג כמו פרא אדם. כן, כן, אח שלי. תבדוק אחריו, אני מבטיח לך, ב-110 אצבעות אני חותם, ובחיים שלא נגע בספר מוסר. בחיים שלא נגע בספר מוסר. אין מציאות, רבותיי, של אדם שיהיה מושלם, אם לא ילמד מוסר. הוא לא יכול לראות שהוא לא בסדר. הוא אף פעם לא רואה את עצמו אצל מסור חסרונות. אין אדם רואה, כל המומים, כל הנגעים רואה אדם חוץ מנגעי עצמו. הגמל אף פעם לא רואה את הדבשת שלו. גמל הולך בטור של גמלים, הוא הגמל האחרון, הוא מסתכל, רואה גמלים עם דבשת אחת. אבל תראה איך הם נראים. וואלה, אני מקומה לא הייתי יוצא לרחוב, הוא לא יודע שיש לו שניים מאחורה. W. אך, אמר, תסתכל, תסובב טיפה את הראש אחורה, תראה משהו עליך.
אנשים, ראית את זה, ראית את זה. למה אתה מסתכל רחוק כך שלי? כך מראה ותראה את האחבל מדאורייתא ומדרבנן עומד מולך. איפה הלכת? למה חיפשת שם? אתה דפוק. וזה לא בושה שאתה דפוק, כי נולדנו פירי אדם. הבושה שאתה נשאר כך ואתה לא מטפל בזה. אבל אתה אדם שיש לו חולי, הוא חולה, מה לעשות? זה לא הבעיה, הבעיה למה אתה לא מטפל בחולי הזה? רבותיי, הרמב״ם קורא לאנשים שלא מטפלים בעצמם, שיש להם מידות רעות, חולי הנפשות. זה חולי נפש. יש לך בעיה בנפש, טפל בה. איך מטפלים בה? ספרי מוסר. אני אעיין בספרי המוסר ואני אסתכל. ותדעו לכם, רבותיי, מוסר לומדים לבד. לבד. כמו שכתב הגאון רבי ישראל מסלנט, שהוא היה אבי תנועת המוסר, שהוא חידד את זה ביותר. היה קודש קודשים, היה איש, אין דברים כאלה. והוא אומר שמוסר לומדים בשפתיים דולקות. אתם יודעים מה זה? יעני, אני לומד מוסר? לא קוראים. יש כאלה אומרים לי, קראתי מסיעת ישרים? קראתי מסיעת ישרים. קראת? מה אתה חושב שזה עמי ותמי? קראתי. מה זה קראתי? מוסר לא קוראים. מוסר לומדים בניגון. מוסר לומדים בחשק, בהתלהבות ובמנגינה ששוברת לך את הלב. יש כאלה ככה. סוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שתברר ותאמד אצל אדם, ואינה, זה לא מעניין הספר הזה, עזוב עזוב. תביא אחר. פותח את השני, שערי תשובה. מן הטובות אשר הטיב, השם יתברך לברואה, ואשר יכין להם. ואינה, ספר. איך אפשר ללמוד את זה? זה לא מעניין. בטח, ככה לא לומדים מוסר. מוסר לומדים בהתלהבות, קוראים מילה בניגון. אתה יכול ללמוד 4 שורות במוסר חצי שעה עם ניגון, עם רגש, אתה תקום מהספר, אתה תראה שאתה מתפלל 18 פתאום כמו ביום כיפור. אתה פתאום מקבל, אי אפשר לתאר, לימוד אחרי, לימוד מוסר טוב, תפילה, וואו, אתה בעננים. אתה נהיה מישהו אחר. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. איך יתברר ויתאמת אם הוא לא ילמד מוסר? תגידו לי אתם. אתם יודעים כמה אנשים בעולם שלנו חיים בתור דתיים, במצוות אנשים מלומדה, הרגל? הלו, עצור, סטופ. מוסר גם לא לומדים בחברותה. אומר הגאון רבי ישראל מסלנט, למה? הוא לומד איתו, אומר לו, אתה שומע? עכשיו הוא מסתכל עליו, אומר, כן, כן, זה אתה. הוא אומר, כתוב פה, תהיה בן אדם כבר. עכשיו, זה קורה, מתקן אותו, זה קורה, מתקן אותו, מי מתקן אותך? אף אחד. אלא, הוא דפוק. הנה, הוא אומר, מה שהוא כותב פה זה בדיוק, אני אומר לך, לא להאמין. לא, תלמד לבד, תראה איפה אתה לא נורמלי. מה אתה מרפש אותו? הוא לא בעסק. אתה. זה רבותיי לימוד תורה, מרומם את האדם ומגדלתו ומרוממתו על כל המעשים, האדם הזה נהיה איש אחר. לכל אחד צריך לדעת, לא זכית ללמוד תורה, לפחות תזכה קצת, כי בשמיים ישאלו אותך אם למדת תורה. תבוא לשיעורים, תמלא את החלל שלך, קבעת עיתים לתורה, זה קביעות, קביעות, קבוע, אסור. מרן כותב בשולחן ערוך, שם, בהלכות תלמוד תורה, מרן כותב שם, בהלכות הנהגת הבוקר, מרן כותב שתדע לך, צריך שיהיה לו עץ שילמד תורה ולא יחליף אותו ולא יזיז אותו על כל און וכל רווח שבעולם. יש לך שיעור ביום חמישי בלילה? לא משנה מה יהיה ומה לא יהיה. אני נמצא פה. גם אם סבתא שלך קמה לתחייה והחליטה שהיא מתחתנת, אתה מגיע. ונדה, שיעור, לא יעזור כלום. אתה בא. יש עוד דבר. רבותיי, שנקרא תמחין דאורייתא. אתה לא זכית ללמוד תורה כל היום, אבל אתה מחזיק תורה. זאת אומרת, אתה תומך בישיבה, בכולל, באנשים שלומדים תורה. מה אומר יעקב אבינו לזבולון? שמח זבולון בצאתך, ויששכר באהליך. מה זה? למה שמח זבולון בצאתך משום יששכר באהליך? זבולון לחוף ימים ישכון. וירקתו על צידון. זבולון היה מסחר גדול מאוד. מה הוא היה עושה? מחזיק בכסף שלו את יששכר, ובבני יששכר יודעי בינה לעיתים. אלה היו לומדים תורה. יששכר. מה זה יששכר? חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעימה, ויצא שכמו לסבול, ויהי למס עובד. כל כולו בתוך התורה. זה יששכר. ובני יששכר יודעי בינה לעיתים. יש להם בינה לעיתים. מסתכלים, רבותיי, על העיתים האמיתיות של האדם אחרי 120. עזוב את העולם הזה. הוא לומד תורה. זבולון מחזיק אותו את התורה שלו. יש לו חלק, זה מה שנקרא הסכם יששכר וזבולון. הוא לומד, הוא עובד.
בצל החוכמה, בצל הכסף. יש אחד הוא בצל החוכמה, הוא לומד תורה, יש אחד בצל הכסף. מה זה? רבותיי, כמדומני שזה הרב חידה מביא, הוא אומר, דע לך, אדם יעלה לשמיים. בסדר? יבוא לשמיים. מה עושים בשמיים? משחקים סנגה? מה משחקים סנוקים? מה עושים בשמיים? מה עושים? לומדים תורה, נהנים מזיו השכינה. וזה הנאה שאי אפשר לתאר אותה. יש כאלה מתבעצים. אז זה מה שעושים בשמיים בגן עדן? נראה לי נלך לגיהנום. לא, אתה לא מבין מה זה, זה אי אפשר לתאר, אבל אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר הנאה רוחנית מהי. אי אפשר לתאר מנאה רוחנית מהי. אי אפשר. אמרתי לכם, אומר רבנו הארי, קח את ההנאות שלך בחיים, כמה זמן אתה נהנה. פה דקה, שם חצי דקה. רוחבם עמל ואבן, רוב החיים זה עמל, אבן, צרות, ביסורים, ריצות, בולים. זה החיים שלנו, בשביל מה? הרבה הרבה עמל בשביל הנאה קטנה. תראה כמה זמן אתה מבשל אוכל? שעה, שעתיים. כמה זמן אתה אוכל? 7 דקות. אתה לא מדרוב? מטורף. משוגע. אדם, תראו, סוס רוצה לאכול? מהרגע שהוא החליט לאכול, עד שהוא מתחיל לאכול, זה שנייה. יורד למטה, בין עוד דשי ירבצני, אדם מנחות את העלני. הכל בסדר. תראה את הסוס, תראה את החמור. הוא יודע, אתה יודע, חנות. הרי רוצה לאכול בשר, לא ראיתי אותו שם את זה על המנגל. ישר, מנהג אבותינו בידינו, ידה. אין יותר מדי, יוכל. האדם זה ייצור מטורף. יש לו הכנות, יש לו קניות, יש לו זה, הוא רוצה לאכול זה, והאדם הוא אוכל כל. שזה האדם, גם הוא יצור, בחילה מכבודכם, בר מינן חס ושלום, השם יצאינו, נפטר, שהאדם נפטר זה הנבלה הכי מסרחת בעולם, יותר מכל בעל חיים. אין יותר נורא והיום מנבלת אדם. למה? כי האדם הוא אוכל כל. הוא בדיוק להבדיל כמו החזיר. המאיים של האדם והמאיים של החזיר אותו דבר, אוכלים הכל. סוס אוכל רק דשא. תן לסוס עכשיו סטייק עין. מסתכל עליך ככה כזה. מה אתה רוצה? תגיד, דמדו. זה לא בשבילי. הוא לקח במבה. מה במבה? אתה רוצה חטיף אחר? יש לי צ'יפס בטעם שמנת בצל. אדוני, נלך הביתה, נלך מותי. נשים לך קטשופ בצ'יפס. איזה צ'יפס ואיזה קטשופ? אני לא מקסימו. אתה רוצה קצת בירה, ערק? קוביית חציר? שקויך אחי, שקויך! תראה אותו אוכל! מה זה? פותח את פי בשירה ובקדושה ובתורה בשירה וזמרה. מה? שוגע הסוס הזה, אני אומר לך לא נורמלי. ואתי לו קטשופ עם צ'יפס, עם דלפה. לא אוכל! וואלה תראה, חתיכת חצי. זה האוכל שלו. תביא לזיקית לחם, תביא לה. זבוב. מה? לא נורמלי זאת. זבובים יוכלת. כל בעל חיים יש לו מאכל, הוא מדויק עליו. אוכלי בשר, אוכלים בשר, לא אוכלים עשב, אוכלי עשב, לא אוכלים בשר, אבל הבן אדם, רבותיי, הוא קולבויניק. תוחן הכל. ממילא גם יש לו הרבה בעיות. איזה אוכל, את זה לא אוכל, זה טעים, זה לא טעים, לא בא לי על זה, בא לי משהו אחר. כולו מבולבל על כל המוח. אדם, זה בבל זה. בלה לשם את שפתם ואת מוחם. תדעו לכם, רבותיי, שכל אחד יבין, שכל אחד יבין, יחדיר לראש שלו. האדם הוא יצור לא פשוט בכלל. לא במאכלו, לא במחשבתו, לא בדיבורו ולא בחייו. ורבותיי, החיים של האדם הם קצרים. 70 שנה, 80 שנה, מי שחי 90, 120, מוצרים אותו על מהירות. זה כבר, יא. אבל רבותיי, קחו את כל השניות הקטנות האלה של ההנאות. תרכזו אותם ביחד, תעשו מזה עיסה. כמה הנאה יהיה לאדם הזה? כמה? יום, מכל החיים, יומיים. בואו נגזים, נגיד, מכל החיים חודש. זה כל החיים עבד, השתלל, בשביל ליהנות חודש. אומר רבנו הארי, דע לך, הנאה רוחנית אחת קטנה, הנאה רוחנית אחת קטנה. אם תיקח את כל ההנאות של האדם הזה, והזה והזה, של כל האנשים שהיו בעולם, בריאת העולם עד השום הזה, ותרכז אותם להנאה אחת, במכה אחת, אי אפשר להכיל את זה. אי אפשר להכיל את זה. אי אפשר לבשר בשורה חס ושלום, לא טובה, במכה אחת, צריך בזהירות. שבוע שעבר, ראינו פרשת שבוע,
איך יודיעו ליעקב שיוסף חי, שרח בת אשר הייתה מנגנת, דוד יוסף חי, הוא מלך במצרים לאט לאט, עד שנרגע, ועל זה הוא בירך אותה שתזכה להישאר חיה, תעלה חיה לגן עדן ולא מתה. ככה הייתה שרח בת אשר. אי אפשר לבשר בשורות במכה אחת. גם בשורה טובה זה מסוכן. קדים, היה פעם סיפור, היה איזה אחד. היה איזה אחד, עני מרוד. הרוויח $1,000,000 בלוטו. לא יודע איך להודיע לו, הילדים שלו לא יודע איך להודיע לו, אם יגידו לו הוא ימות, קבל שבץ, מרוב לחץ, הלכו לעורך דין, אמרו, אתה מוכן לבשר לו? אמר, תדאגו עליי. הלך אליו, אמר, תגיד, אדוני, אם היית מרוויח 100,000 שקל, מה היית עושה? $100,000, הייתי נותן לבן הזה קצת, לבן הזה קצת. 200,000, מיליון שקל, הייתי. אם היית מרוויח $1,000,000, הוא אמר לו, וואלה, אם הייתי מרוויח $1,000,000, אם זרווחתי $1,000,000, אתה מקבל חצי. העורך דין נפל מת. הוא בא להציל אותו, הוא הלך. הצילו את המציל. אתם מבינים על מה אני מדבר? קשה להכיל במכה אחת הרבה. אם אדם יקבל עכשיו הנאה רוחנית גדולה, הוא יכול למות, יפרח נפשו. אין אפשר. נפשי יצאה בדברו. למה? האור הרוחני העליון הגדול ונורא והיום שהיה בדיברו של השם יתברך, היה כל כך גדול שאדם לא יכול להכיל אותו. זה כמו שתכניס עכשיו למכשיר של 10 וואט, 100. נשרף. אין לו כוח להכיל את זה. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, האדם צריך לבנות את עצמו שיראוי לקבל את, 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 את טובתו של הקדוש ברוך הוא. אז אדם בונה את נשמתו, מגיע לשמיים, הוא יראה את ההנאות של העולם הבא, הוא יבוז את העולם הזה. לכן רדפתי בכלל. איזה שטויות, איזה אבלים. שטויות. ברגע שהאדם, רבותיי, לומד תורה, מקיים את המצוות, אשרה ואשרי חלקו. אדם שמחזיק את לומדי התורה, שמח זבולון בצאתך. אתה יכול ללכת בשמחה לעבוד את העבודה שלך ולדעת. יששכר בהעולך. תדע לך, כל הלימוד שלו איתך. אומר הרב חידה, דע לך. בצל החוכמה, בצל הכסף. מה הנאה הכי גדולה בעולם הבא? צדיקים יושבים לפני הקדוש ברוך הוא ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיב השכינה. מה? מטיב את הדרכיה, לומדים תורה. זה הנאה שאי אפשר להכין אותה בכלל. ואי אפשר להכין אותה. רבותיי, יבוא אדם לשמיים. צריך להכניס אותו במטיב את הדרכיה. הוא לא יודע כלום. ישים אותו עכשיו במטיב את הדרכיה, הוא יושב, מסכם, משתעמם. מה הם אומרים? לא מבין כלום, הוא לא מתי אף פעם גמרא. מה יעשה שם? הוא יסבול, נכון? אומר הרב חידה, בצל החוכמה, בצל הכסף. תקשיבו טוב, רבותיי. אותו אדם שיחזיק תורה, את אותו מקום, את אותו רב, את אותו תלמיד חכם, יחזיק אותו, כל מה שהם יודעים, מלמדים אותו בשמיים, שידע כדי שיוכל להיכנס למטיבתא שלהם, כי הוא החזיק אותה. זאת אומרת, לצורך דוגמה, אחד מחזיק תורה, ובישיבה לומדים עכשיו מסכת עוד ולומדים זה, כל מה שהם יודעים, הוא יעלה לו שמיים, הוא מקבל את זה, את הלימוד הזה, כדי שיוכל להיכנס וליהנות בזיו השכינה. זה בצל החוכמה, וזה בצל הכסף. המעלה של מחזיקי לימוד תורה היא מעלתה גדולה ועצומה. מעלה עצומה, לא סתם. יש לזה הרבה יצר הרע. תשאי כסף מהכיס שלך, תיתן לפרזיטים, לדוסים, לא חבל על הכסף שלך. מה, אתה נורמלי? אתה טעית, אח שלי. לא אתה מחזיק אותם, הם מחזיקים אותך. ארון נושא את נושאיו. אם אדם מחזיק את ארון האלוקים, ארון הברית, ציין שבפנים היה לוחות ושברי לוחות, והוא מרים, הוא אומר, אני מרים את הארון, הוא מת במקום. אתם יודעים את זה? עוזה, שמתו הבקר, הוא רץ לתפוס את הארון שלו ייפול, במקום הוא מת. למה? וקרא דוד, דוד לאותו מקום פרץ עוזה. למה? תגיד לי, ארון נושא את נושאה ואת עצמו, לא כל שכן שיישא, אתה רץ לתפוס אותו, מת במקום. אם זו המחשבה שלך, שאתה מחזיק תורה, אתה בצרות. התורה מחזיקה אותך, עץ חיים היא למחזיקים בה. זה שאתה מחזיק בה, לא אם אתה מחזיק אותה. לא כתוב עץ חיים מחזיקים אותה. מחזיקים בה, אני מחזיק בעץ החיים. אחד עכשיו, בים. האונייה שלו נשברה והוא מחזיק את העץ. הוא אומר, אתה רואה, העץ הזה בזכותי, אני מחזיק אותו. שוגע. העץ אומר, עזוב אותי, עזוב אח שלי, עזוב. עליך יאמר, צדללו כעופרת במים אדירים. שוגע לגמרי, אתה מחזיק אותו? הוא מחזיק אותך? עץ חיים היא למחזיקים בה. רבותיי, ידע כל אחד. את המעלה של העזרה לתורה, את המעלה של החזקת תורה. אתה לא מחזיק את התורה, ארון נושא את נושאיו. אתם יודעים מה זה ארון נושא את נושאיו? אני אסביר לכם. כשיהושע כבר מגיע עם עם ישראל לירדן, צריכים לעבור מהירדן לארץ ישראל. איך עוברים?
זה היה חודש ניסן, שעברו, היה חודש ניסן. חודש ניסן, להזכיר לכם, זה בדיוק סוף עונת הגשמים, נכון? כל הירדן מלא, אומר הפסוק, עד למעלה, עד גדותיו. הפסוק אומר, איך נעבור את הירדן? מה שעשה השם למשה, עשה ליהושע. למשה קרא את הים, ליהושע קרא את הירדן. אמר הקדוש ברוך הוא ליהושע, תגיד לכהנים, שמחזיקים את ארון האלוקים, שיורידו את הרגליים שלהם, כפות רגליים שלהם לירדן. איך שיורידו את כפות הרגליים לירדן, יבקע הירדן. איך נבקע הירדן? הכהנים ירדו למטה, הירדן נעצר. המים שהיו פה כבר הגיעו לפה, לפס הזה המשיכו הלאה, נשאר פה יבש. המים פה ממשיכים לבוא, הם לא נעצרים. אבל הם, במקום להמשיך, הם עולים. כיפים על גבי כיפים, עולים. המים עולים עד לשמיים, מגיעים עוד מים, עולים למעלה. ראיתם פעם דבר כזה? הגמרא שם דנה איזה גובה היו המים האלה שראו אותם בכל העולם. איזה גבעים, אני כבר לא זוכר את המידות מטורפות, מאות מטרים. כל העולם ראו את זה. טוב, עם ישראל עוברים, איזה יופי, עוברים את הירדן, סיימו לעבור, אומר כשכו ליהושע, תגיד לכהנים, שילכו אחורה. ירידו, יסירו את כף רגליהם מהירדן, ואז המים יחזרו למקומם. איך שהכהנים עלו, כל הירדן, כל המים מהגובה הזה, פוף. נפלו, אתם מזמחה זה? מי ראה דבר כזה? זה עברו שם מיליונים, זה לא דקה. הכהנים חזרו, וואלה יופי. פתחנו להם את המים, מה איתנו? אלה שם, אבל אנחנו פה, איך אנחנו עוברים? יהושע! נבוא, איתנו, אנחנו לא עוברים לארץ ישראל. אמר להם, תרגעו, אתם תעברו הכי טוב מכולם. כולם היו צריכים ללכת ברגל, בתוך האבנים, בתוך הזה, בתוך הירדן. מה עשה? עלה הארון באוויר. הוא חללית, הרים אותם את הנושאים שלו מעל הירדן, ונחת בצד השני. אם נושאיו נושא עצמו לקל וחומר שנושא, ארון נושא את נושאיו. רבותיי, תדעו לכם. אתם יודעים כמה היה שוקל ארון האלוקים? יש לו מישהו מושג? הכפורת לבד הייתה שוקלת טון וחצי. איפה אתם מכירים? ארבע אנשים מרימים טון וחצי. תראו לי אותם, אני רוצה, אולי באור יהודה, לא יודע, איפה יש. עכשיו, זה לא הארון, זה רק הכפורת, רק המכסה. כמה כל הארון? בערך ביחד 8 טון. מה אתה, מנופי אבי? איך? רבותיי, היו מרימים את הארון? כלום! הארון נושא אותם, הוא הולך, הוא לא מרגיש שהוא הולך גם. כולם מרגישים את הרגליים, הוא לא מרגיש לו. זה אתה מרים את זה? נראה לך, אחי, אני את עצמי לא מרים. שסכן, מה יש פה? אתם יודעים איזה כובד? נושאיו, נושא הארון, עצמו לא כל שכן. רבותיי, ידעו לכם, הארון נושא את נושאיו, עץ חיים היא למחזיקים בה. מי שמחזיק אותך זה התורה, ולא אתה מחזיק אותה. מי ששומר עליך בדרך. תראו לי ביטוח שישמור עליך בדרך שלא תמות. יש כזה ביטוח, אני רוצה לראות אותו. מי ששומר עליך בדרך, הנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמורך בדרך. זה מכוח התורה שלך, שאתה מחזיק. מישהו יכול לתאר לעצמו, רבותיי, את הכוח הזה, את הכוח הגדול הזה? אנשים לא מבינים את המעשים. אנחנו צריכים להבין את המעשים האלה שאנחנו עושים, המעשים הלכאורה קטנים. זה עשה הוראת קבע 200, זה עשה 500. זה מזערי לכאורה ליד ההוצאות הגדולות. אבל אדוני, אתה משותף לדבר כזה גדול, אתה שותף בכל המערכת. שאדם יגיע לשמיים, רבותיי, יגיע לשמיים, אומר הגאון מווילנה, יש לו לגאון מווילנה איגרת, ששם הוא כותב מה קורה עם האדם אחרי פטירתו. טוב, אני לא אגיד לכם מה הוא אומר שם, אני רוצה שתשנו היום, אז אני לא אספר לכם דברים, אני לא אוהב לספר דברים כאלה, אני אגיד לכם רק דבר אחד. אומר הגרא, שאדם יעמוד מעל מיטתו בדרך לבית העלמין ורואה את מיטתו, אתם יודעים, כל אחד רואה את הגופה שלו. הגופה זה משהו זר לך, זה מלבוש. זה, ותראו גם הרבה, מה זה הרבה? כל אלה שסיפרו על מוות קליני, אפילו יוסי שריד, גם הוא סיפר שהוא ראה את הגופה שלו מלמעלה. והוא שמע את הרופאים, הכל הוא סיפר. אמרו לו, אז מה, אתה חוזר את שם? אמרו לו, זה נגד האידיאולוגיה שלי. אז זה נאמר בערבית, כי עלק. אין מה לעשות. דרך מוכו, מה לעשות לו? ירחם עליו הקדוש ברוך הוא, מסכן. הוא רואה את הגוף מלמעלה. הגוף הוא נפטרד מהנשמה. נשמה וגוף זה שני דברים שבשכל אי אפשר לחבר ביניהם. זה רק מפלאי כל יכולתו יתברך לחבר בין שיא הרוחניות לשיא הגשם. הוא מחיבר לנו את הגוף עם הנשמה. אומר הגר"א, אתה עומד מלמעלה ורואה את הגוף. ורואה את כל האנשים שבאו להלוויה. הנה משה, הנה דוד. דוד! הוא לא שומע אותך.
זהו, הגוף מתנתק, אף אחד לא יכול לשמוע אותך. אתה רוצה לדבר איתם, אתה מנסה לדבר איתם, אין שום תקשור. אתה רואה אותם, הכל אותו דבר. והרבה יותר חד. אומר הגר"א. ואז, מסתכל האדם על הכסף והזהב שהשאיר בעולם הזה, תקשיבו טוב, בכל כספו וזהבו כמו סכינים בתוך העיניים שלו, כמו חיצים. למה השארתי אותם שם ולא נתתי אותם לצדקה ולעמלי תורה? כי הוא מבין מה מעלה למעלה. הלו, תקשיב טוב, שכל אחד מאיתנו ידע. אבותיי, הכסף היחידי שילווה אותך לאחר 120, זה לא מה שיש לך בפקם, בפתם, בפפם, בפפפפם. כל זה נשאר פה. השקעת במניות, השקעת ב איך קוראים לזה, אני יודע, מניית הדאו ג'ונס, והשקעת במניות, הלו, ג'ונס, מונס, בונס, הכל נשאר פה. כל זה, ועזבו לאחרים חילם, את זה ייקחו הילדים או אחרים שיעקצו, לא משנה, שיש כסף, יש מלא מלא חברים. פתאום נהיים חברותה, כולם. מה העניינים, אחי? מתי הוא אמר לי מה העניינים זה? הוא לא אומר לך מה העניינים, הוא שואל את הכסף מה העניינים. רק זה דרכך, זה עובר לכסף. אז הוא שואל מה העניינים. רבותיי, כל זה, לא נשאר מזה כלום. וזה היה שלך. עכשיו זה כבר לא שלך, זה כבר עזבו לאחרים. יכולת לעשות עם זה לעצמך, ולא עשית. אם יש כסף בעולם שילווה את האדם, אין מלווינו לאדם משעת הדין, לא כסף ולא זהב, לא אבנים טובות ומרגליות. אבל כן מלווה כסף וזהב, מה שעשתה את הצדקה. תורה ומצוות ומעשים טובים שעשה עם הכסף, עשה תורה עם הכסף, עשה מצוות, זה כן מלווה. כסף האחר, ועזבו לאחרים חינם. זה רק מלווה. יש בפרקי דרבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, אי אפשר לתאר מי זה היה. רב רבנן, זה הרב של כל התנאים. רבי אליעזר הגדול, יש בפרקי דרבי אליעזר, אומר ככה. אדם אחד היה איש טוב, איש חשוב, איש ישר, פתאום מקבל מכתב מהמלך. תגיע אליי בדחיפות. מסכן, זה כל עצמותיו, יחילו רעדה. מה המלך רוצה ממני? מלא. מה עשיתי? מה המלך יכול לקרוא לך? מסכן, פחד. היה לו שלושה חברים הכי טובים. אחד הכי טוב, השני פחות, והשלישי פחות. הלך אצל החבר הראשון, אמר לו, תעשה טובה. תבוא איתי למלך, אני מתחנן אליך. אמר לו, אדוני, לא בא איתך למלך, גם לא מלווה אותך, שלא יגידו שאני עשיתי פה קשר עם מישהו שפושע, אני לא יודע מה אתה עשית, אני לא בא איתך. בוא נעבור, אני חבר הכי טוב שלך, אל תדאג, יש לי מלא חברים גם בלעדיך. מה חייסמק. הלך אצל השני, אמר, טוב, בוא נראה מה עם השני. לכאורה יש פה קל וחומר, אם הראשון הכי טוב לא, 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 לא הלך, מי, מה עם השני? הלך אצל השני, אמר לו, מה איתך, אתה יכול לבוא איתי? אמר לו, תשמע, אני מוכן בשמחה ללוות אותך עד הבית של המלך, אבל להיכנס לבית המלך, כל באי עלו יישובון, ישיג רוחות חיים. ושמע, לא נכנס. בבקשה, לא. אמר עם שתי הטובים ככה, מה יש לי ללכת אצל השלישי? הכי, הכי פחות, אבל בוא ננסה. הגיע אצלו. אמר, תגיד, אתה יכול לבוא איתי? מה? המלך קרא לך? תגיד, אתה נורמלי? בטח שאני בא איתך. לא רק שאני בא איתך, אני אלך לפניך, ואני אפתח את הדלת, ואני אכנס ראשון למלך, ואני לא אתן לך לדבר, ואני אסנגר עליך, ואני אהפוך את העולם כדי להוציא אותך זכאי. יא, אם הייתי יודע ככה, הייתי משגיח בך את כל החיים שלי, מה לקחתי את המחרבטים האלה? מה? אומר רבי אליעזר הגדול, וזה המשל, והנמשל אחרי מותו של האדם, מי החבר הכי טוב שלו? על שלושה דברים העולם עומד, על הכסף, על הדולר, ועל המאני. כסף! כסף מנהלן, כסף! חכה בהלוויה שלו, אולי הכסף יבוא להלוויה? אומר לו, אדוני, אני בחשבון סגור, פקם, פתם, פתתם, פתתה, מה שאתה רוצה. לא בא גם להלוויה, תמות עוד פעם מצידי. מה חשיבך, את כל החיים שלי השקעתי בך. טוב, בוא נלך לחבר השני, אשתי, הילדים, משפחה, חברים. תשמע, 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 אנחנו באים איתך רק עד הקבר. מה אתה תכנס בפנים, מה אתה פגר? לא באים. אמר, טוב, בוא ננסה את האהוב השלישי, אתה יודע, פעם תרמתי קצת לישיבה, פעם עשיתי חסד, פעם הלכתי לשיעורים, אולי זה יעזור לי. ניגש. אמר לו, מה? לא רק שאני אבוא, אני אלך לפניך, שנאמר, והלך לפניך צדקך. כל הצדקות, כל המעשים הטובים,
כל התורה הולך לפניך, כבוד אדוני יאספך. התורה הולכת לפני האדם ומסנגרת אצל הקדוש ברוך הוא להציל אותו מן הדין. אם האדם היה רואה דבר כזה בעיניים שלו, האמינו לי רבותיי, בוזו כסף, בוזו זהב, כל אחד היה שם את זה בתור נקודה אחרונה. הדבר הראשון שהיה דואג זה על העולם הבא שלו. אף אחד לא אמר לך להשתגע. חז"ל לימדו אותנו יסוד, המבזבז עליה לבזבז יותר מחומש. אסור לאדם לבזבז לצדקה יותר מחומש. אבל להיות תמע וקמצן ולעצור את עצמו, את הכל לעצמו, ולא אכפת לו מהתורה, זה דבר לא טוב. למה רבותיי, שמח זבולון בצדך וישכר בעוליך? למה תשמח זבולון בצדך משום שישכר בעוליך? תדע לך, מה שיחזיק אותך בעולם הבא זה אותו זבולון, אותו זבולון, אתה זבולון עם כל הכסף שלך. בעולם הבא לא מדבר כסף וזהב. בעולם הבא המעמד החברתי שלך לא מעניין אף אחד. בוא נשמע, תדע בי אני. שרי אריסון, מזל טוב, מזל טוב. מה עם תורה ומצוות? יש לי מלא כסף. כסף פה לא שווה כלום. זה חול. יש מצוות, עושים טובים, לא דתי. אתם יודעים איזה עבדה? יש לכם מושג איזה עבדה? יש לכם מושג איזו עבדה? מי שיכול לתפוס בשכל שלו, רבותיי, איזו עבדה? קראתי פעם סיפור מזעזע. מזעזע. היה איזה איש אחד עשיר גדול. עשיר כמו קורח. והוא היה ככה כבר מבוגר, והיה לפני מותו. ביקשו ממנו הרבנים לתרום לישיבה, יש לך מלא כסף, תעזור. זה תיקח לעולם הבא. לא! או יקום ולא יהיה. כסף שלי. שלך, שלך, תקח אותו איתך. מה תעשה? קבר מזהב? תשים מזגן בקבר? מה תעשה? מה לעשות, אח שלי, זהו. מה עשה? לא תראה... הרבנים, הבנים שלו, באו ואמרו, סליחה, לא היה לו בנים בכלל, ואת הכסף, לא היה לו יורשים, לא היה לו כלום, וניסו הרבנים לבוא ולדאוג שבאמת הכסף הזה יעבור לישיבה. לא יודע איזה דרך שיקבלו, ובאמת קיבלו איזה דרך להשיג את הכסף הזה לישיבה של אותו איש. מה קרה? באו הרבנים לקבל את מה שכביכול, מה שמגיע להם ממה שקרה שם על הישיבות, הגיעו הנצרות. הביאו ראיות שהכסף מגיע להם. אני לא זוכר את פרטי הסיפור, חבל שאני לא זוכר אותו, אבל זה בערך היה אליך דברים. לקחו את כל הכסף, אפילו שקל נתנו לישיבות. אמר אותו גדול בתורה, אותו רב, תסתכל כמה מסכן אותו האיש. לא היה לו זכות לתרום לתורה, ואפילו גם בדיעבד, שלא רצה לתרום ורצינו לעשות, שכן יהיה לו זכות לקחת את זה לישיבות, כל כספו עבר לנצרות, לעבודה זרה. תסתכלו מה שזה. אתם יודעים מה היה, מה קרה לאדם הזה אחרי מותו? עזבו את הגיהנום, אין גיהנום יותר גדול ממה שהוא ראה שמה שקרה לו עם הכסף שלו. כל מה שצברת וכל מה שאספת, לאן הלך? יגיעו אחלו זרים, עוד איזה זרים, בר מינן. כמה כל אדם איתנו צריך לדעת? תדאג לבני הבית, תדאג לחיים שלך. אבל שלמה המלך אומר, תן חלק לשבעה וגם לשמונה. שבעה זה, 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 זה טבע, שמונה זה מעל הטבע, שמונה זה עולם הבא. בן אדם, יש סדר. צריך לדאוג גם לתורה. צריך לשים את המוח שלך ולהבין. הכסף שאתה שומר לא יישאר לך. לא יישאר לך, ואחלו זרים יגיעו. לא יישאר. ועזבו לאחרים חילם. לא יישאר. בן אדם, לא יישאר. אנשים עושים חשבונות, אל תעשה חשבונות, נשמה. מי שתורם לתורה, קודם כל, הכסף שלו מוכפל, יש לו ברכה בעמלו. שמח זבולון בצדך. מה זה שמח? תשמח שאתה יוצא למסחר, למה יש לך ברכה בזכות זה שישכר עוסק בתורה. כל המעיינות שלך נפתחים. כל השפע יורד עליך. אתה מחזיק תורה, זכות שלך גדולה. ארון עושה את נושאיו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. יש בזה הרבה ניסיון. יצר רע לא ייתן לאדם לתרום, תדעו לכם. יצר רע לא ייתן לאדם לתרום. יצר רע יכול לתת לך לתרום 18 עצים לקרן הקיימת לישראל, לתרום אני יודע מה, לליבי, מיבי, גיבי, ביבי, אל תשאל, לכולם אתה תתרום. מגיע התורה, פתאום אתה מרגיש מחסום. מה קרה? כי זה משהו גדול. יצר רע לא ייתן לך. לשטויות תרום כמה שאתה רוצה. כשהגעת לתורה, למה הוא ייתן לך לתרום? הוא יודע מה המעלה של זה. הוא יודע מה זה יציל אותך, הוא לא ייתן לך לתרום. הוא יודע מה אתה יכול להרוויח כאן.
אתם מכירים את אותו סיפור עם אותו רב? הגיעו לעיר שלושה גויים שמחזיקים איתם יהודי, ואמרו, כבוד הרב, אמרו לאנשים, תדעו לכם, יש פה אדם יהודי שלא שילם את החובות שלו. הוא חייב לשלם לנו 3,000 רובל, זה הסכום עתק. אנחנו רוצים את הכסף הזה, ואם לא, עד מחר לא תשיגו את הכסף, מהיהודים תאספו, אנחנו הורגים אותו. אלה נכנסו ללחץ, לא, אל תהרגו אותו. טוב, אנחנו חכים עד מחר. הלכו לרב, אמרו, הרב, פדיון שבויים, חייבים להשיג את הכסף. הרב אמר, מה, נתן רשימה לגבי, ערב שלה, זה ששמה, תבקש ממנו, הוא ייתן 500 שקל. זה ייתן 700. לכל אחד הוא נתן מחיר שייתן, ככה הרב ביקש. זה הולך, מגיע לערב שלה, הוא יודע, זה קמצן מת. הוא ייתן 500, הוא ימות, הוא לא ייתן גם 10. אמר לו, הרב, הרב אמר, זה, מה, 500? קח 1,000. תבח שמו, זה יד נשמיה. קח 1,000. הלך אצל השני, הרב אמר שאתה תיתן 300. אמר, קח 2,000. טק, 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 וואלה, 4 שעות, כל הסכום ביד. הוא בא לרב, הוא אומר, הרב, אתה לא מבין איזה ניסי. הוא אומר, לא, מה קרה? אמר, הלכתי זה, אמרתי, 500 נתן לב. מה אתה אומר? בנה, הרבנים האלה לא מובנים. כמו שיגיד איזה יופי, הוא עושה, מה אתה אומר? מדהיג מאוד. מה? מדהיג מאוד? לשבור את העצמות שלנו עכשיו, לחטט את רגלנו בעירות אחרות. גמרנו את זה 4 שעות, לא ידעתי אם נגמור את זה בחודשיים. אתה לא... בוא הנה, בוא הנה. בוא הנה, רבי אנגל, בוא. בוא גבי שלי. נך, תביא לי 4 סברים פה בזה, חסידי גור. אתה יודע, אלה נקראים פרות, קוראים להם. תביא לי 4 כאלה. אלה שדע שאם הם הולכים, מישהו עומד, אפשר להגסות השכבה למחורת. זהו. תביא 4 כאלה. אמר להם, בואו איתי. הלכו אצל השבאים האלה, הגויים, אמר להם, שבורו להם את העצמות. שבורו להם את העצמות, וזה השבוי, תנו לו מכות יותר מכולם. הרב, שתוק! תעשו מה שאמרתי. אלה באו, אלה ברכב, אלה בסוסים. פום, פעם! שברו להם את השיניים, ולהוא השבוי, היהודי השבוי, כביכול שברו לו את העצמות. שקרנים! תגידו את האמת מהר! אלה מרוב שקיבלו מכות, מה קרה? אמרו, האמת, אנחנו 4 גויים. גם זה שיהודי הוא לא יהודי, הוא גוי. אנחנו עשינו הוונטה שניקח כסף. כולם, בואי נה, הרב שלנו של רוח הקודש, איך הוא ידע את זה? מאיפה הוא ידע? כבוד הרב, איך ידעת? אמר להם, לא נביא אני, לא בן נביא, לא רוח ולא קודש. אני אגיד לכם, כשעושים מצווה, יש יצר הרע. כשעושים מצווה, יש יצר הרע. כמה פעמים אמרתי לאנשים, תעזור לישיבה, 200 שקל! חרב עליו עולמו. הוא יושב עם חברים, בשבתו עם חברים, שם זה את גילה סוד נסתרים. הוא רק על הביר עוד שם 500 שקל על השולחן. עליי, אחי, עליי. החוק. זה לא החוק, זה מחוק. בשביל העוונת שלו, בחופשי הוא מוציא כסף, הוא לא מרגיש את זה אפילו. כשזה מגיע לקטע של תורה, בוא נעשה לדוסים. צריכו לעבוד. צריך לעבוד פרנס אותם? מה פתאום? אמר לו הרב, תקשיב טוב. אמר להם. ראיתי שזה הולך מדי חלק. משהו של מצווה תמיד קשה. קשה! רבותיי, אני רוצה לבנות את הבניין של הישיבה. אני ראיתי אנשים בונים בניינים. וופ! יש בניין. יש לי מלחמה שנים. לא הגיוני. כל מי ששומע אותי, אפילו מהעירה, אומרים לו, ראינו דבר כזה. איזה עיכובים מטורף! אני יודע שאני בדרך הנכונה, ברוך השם. אני בדרך הנכונה. מפריעים לי, אני יודע שאני בסדר. אם הוא הולך חלק, צריך לדאוג. ברוך השם, מצוין. עולה! זה סימן שזה אמת. אמר הרב, תראו, הלכתם לעשות מצווה, בדרך כלל שמצוות כאלה שהן אמיתיות, זה הולך בקושי. זה שלא נותן 100 שקל, אמרתי שיביא 500, השתגעתי, אמרתי, הוא לא יביא. נותן 1,000. ההוא שלא... מה זה? זה לא קדושה, זה תומה. תראו לכם, בתומה הכל משוחרר. בתומה הכל משוחרר. תראו, אנשים שולחים לעשות תאוות. הייתי בבית מלון, כבוד הרב, 15,000 לילה. זה לא 1,000 לילה, זה 1,000 לילה ולילה, אחי. 15... משוגע! משוגע על כל המוח! 15,000? לא נורמלים אנשים. וכמה לילות היית? 5. תעשה חשבון, אחי. ירחם השם, ישמור ויציל. 75,000 שם.
אתה לא מבין איזה מלון. זה לא חמישה כוכבים, גם תירח והשמש ו-11 כוכבים שתחבים לך שם. תגיד לי, המזרוב, כמה כסף בזבזת? תראו רבותיי, שאדם הולך לתאוות שלו, לא עושה חשבונות לכסף. עזב אותי, זה לכסף, מה, חיים פעם אחת. בגלל שחיים פעם אחת, אחי, כדאי לך להשקיע את זה בתורה, למה מה שאכלת בבית מלון, מחילה חוץ מכבודך, עוד מעט יש שירותים, וזה מה שנשאר. יש משהו אחד שישאר שלך, ורק שלך, ואין לזרים איתך. מה שאתה עשית בעולם הזה, מצוות, חסדים, תורה, יראת שמיים, זה יישאר לך לנצח, אח שלי, את זה אף אחד לא יכול לגנוב לך. היה הגאון הגדול, רבי דון יצחק אברבנאל. הוא היה, גאונות שלו זה פלא. מלך ספרד התאהב בו, ראה את החוכמה שלו, יהודי, והוא תלמיד חכם, עלית על כולנה. אמר לו, אתה תהיה שר האוצר שלי. היה לו שר אוצר, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. אנשים התפוצץ להם הבטן. דרי נכנס לממשלה, הוא היה ילד. ילד הוא היה, לא יודע מן כמה היה, בן 20, כמה הוא היה? כמה הוא היה, 24? כולם אכלו את הבטן שלהם. מי זה הדוס הזה? הדוס הזה עשה בית ספר לכולם. הוא עכשיו נכנס למשרדים, זה, איך קוראים לו, לא זוכר, אחד מהתקופה של הקורונה, הוא ראה את מה שדרי עשה במשרד של הבריאות, הוא אמר, לא הייתה תוכנית כזו מעולם. במתי, זה פעם ראשונה שמתעסק בבריאות. מוח של תורה, הוא חריף. אנשים לא יכולים לבלוע את זה. צריך לעשות בגץ, לראות אם הוא קשיר. ליברמן קשיר, אדם ששכר שכירי חרב ובזבז מיליונים, הוא קשיר. לפיד לקח, לא יודע מה עשה, קשיר. בנט, הכי קשיר, 50 מיליון סך הכל? אתה לא נורמלי? צריך לקחת חבילות, אתה לא יודע לעבוד. דרי, מישהו הביא לך עת? אתה צריך לשבת בכלא. אתה לא קשיר. זה מזכיר לי שפעם החיות ישבו ודקס עצה, למה יש מגפה ביער? אז אחד אמר, טוב, אני מתוודא, אני יודע, זה בגללי. אמרו, מה? היום אחד, הייתי רעב, ואללה, נכנסתי לעיר של הבני אדם, גנבתי פרה. ואללה, אתה היית רעב. זה, טרפתי בן אדם. כל אחד מתוודא, לא. פתאום הכבשה אומרת, כן, גברת. אני גנבתי קש אחד, בשמך! על אבוקו. שבע תועבות בליבם, הם כולם קשירים. וזה ירחם השם שמו ויציל. דון יצחק אברבנאל, נהיה שר. וואו, אין שר אוצר כזה. המלך השתגע, היה מת עליו. כל דבר היה מתייעץ איתו, גם היה יועץ שלו. יום אחד באו למלך, אמרו לו, אדוני המלך, תדע לך, זה הדתי גונב. זה לא התחיל מדרי, זה מזמן, תמיד מישהו דתי הוא גונב, מה זאת אומרת, מה יש לו זקן, הוא לא יגנוב, תסתכל בזקן, תראה מלא מטבעות בפנים, אולי קסקסים תמצא, מה אתה בלבל את המוח, טוב, המלך אומר שתקו, שתקו, תפסיקו בלבל את המוח, תפסיקו בלבל את המוח, אז אתה יודע, המלך, אתה יודע מה תעשה לו יום אחד, הצהרת הון, טוב, נעשה לו הצהרת הון, אכלתם לי את הראש, בוא הנה, כן, רבי דון, תעשה לי הצהרת הון בבקשה, אין בעיה אדוני המלך, לקח דף ועד, אחורת בא למלך לבנות הצהרת הון. הוא הולך מסתכל. אבל תראה, מי שרוצה לשקר, שקר עם טעם. אתה אפילו לא יודע לשקר. מה כתבת לי פה? 20 מיליון? זה הצהרת הון שלך? רק 10 בתים שיש לך שם שווים 30 מיליון. הספינות, עוד 15 מיליון. איך? אמרו לו, אדוני המלך, אתה שאלת מה יש לי. זה שלי. בוא, אני לא מבין מה אתה אומר. אומר לו, זה שלי, מה שאתה מצביע זה לא שלי. כל אלה לא שלך? רשומים על שמך, בטאבו, שלך. אבל לא. זה שלי, את זה אף אחד לא יכול לקחת לי. זה מה שהראיתי לך, שאלת מה יש לי? כל זה תרמתי לצדקות ולתורה. זה שלי לנצח, את זה גם אם אתה תרצה לקחת לי, לא תוכל. מה ששאלת אותי, תגיד מה שלא שלי, אני אעשה לך חשבון אחר. אני אגיד לך מה שלא שלי. כי הנה, תראה, אם אתה עכשיו תחליט לי, לקחת לי את הכל, אני בלי כלום. אז את זה אתה יכול לקחת לי, זה לא שלי. אבל זה, אדוני, אמר, גם אם תרצה לקחת לי, אתה לא יכול. זה שם למעלה. זה שמור לי. הגמרא אומרת, מסכת בבא בתרא, מונבז המלך אמר. אתם יודעים מה היה מונבז? כל האבות שלו חסכו מיליונים בתור מלכים. הוא לקח את כל הכסף ובזבז אותו לצדקה. אמרו לו, תגיד, אתה השתגעת? אבותיך גנזו ואתה מבזבז? אמר להם, אבותיי גנזו למטה, אני גנזתי למעלה. אבותיי גנזו בעולם הזה, אני גנזתי בעולם הבא. אבותיי גנזו במקום שאפשר לגנוב, ואני גנזתי במקום שאף אחד לא יכול לגנוב. שמתי את זה במקום שנשאר רק שלי. נקודה למחשבה.
בואו נעמי עזרנו על דבר כבוד שמו. נזכה באמת להתחזק בתורה, בירת שמיים, בהחזקת תורה, בהבנה מה זה תורה, מה המעלה של מחזיקי תורה, כמה יש עליהם שמירה מיוחדת מן השמיים, שמתן לנו כולנו משאלות טיפנו לטובה ולברכה, כל אשר נפנה, נשכיל ונצליח. אמן כן יהי רצון.